אתה היית כמובן ניצול מגטו, ממחנה מסוים? אתה רוצה לדעת איפה הייתי? כן, רק לפני שאתה... הייתי בהרבה מקומות. כשגורשנו, אתה רוצה שאני אתחיל? תתחיל, אתה יודע מה, תתחיל. כשגורשנו מהבית, הייתי בן 11. אני, הוריי, ועוד אח אחד שהוא היה מוגבל גופנית. העלו אותנו על רכבות מסע, ממש כמו בהמות, וסגרו עלינו ולקחו אותנו, אנחנו לא ידענו לאן לוקחים אותנו, אבל בסופו של דבר הגענו לעיירה ששמה עתקי, על גדות הנייסטר. שמה העבירו אותנו ברפסודות לצד השני של הנהר, והיו אנשים שגם זרקו אותם למים, הם לא רצו ללכת. אז אותנו העבירו, ואז הגענו לעיר הזאת שנקראת מוגילב פודולסקי. במוגילב פודולסקי הכסנו אותנו באיזה בניין שהוא היה רעוע, בניין ללא חלונות, ללא דלתות, והיינו שם בסך הכל איזה שבועיים. כבר התחילו המועד הזה, זה היה בחודשי החורף. באיזה שנה? 1941. באוקטובר 51 יצאנו מהבית. כן. ועד שהגענו זה לקח בערך, אני יודע, חודש, אולי קצת יותר. עכשיו, בסופו של דבר, הוציאו אותנו משם והתחילה צעדה. אני קראתי לזה צעדת התשה, כי לא הייתה לה שום מטרה. סתם ללכת בכפור, בבוץ, ללא נעליים, עם סמרטוטים על הרגליים. והגענו בסופו של דבר לכפר אוקראיני שקוראים לו פרפילצ'ניץ. פרפילצ'ניץ. מישהו שאל אותי שהוא מחפש היום את המקום הזה על המפה, הוא לא מוצא אותו. אמרתי, יכול להיות שמחקו אותו מעל פני האדמה. בכל מקרה, הכסנו אותנו בדיר של חזירים. ושם כתוצאה מההיגיינה הלקויה, אנשים חלו במחלות כמו טיפוס ראש, טיפוס בטן, כינמת, ולא היה רופא ולא שום דבר. וככה היינו שם. אבא שלי, שהוא אז היה בערך בגיל 65, ואני בסך הכל בן 11. אני שכחתי לציין שהאח הזה שהוא היה מוגבל, בצעדה הראשונה הוא לא יכול היה ללכת בתוך הבוץ. אז המלווים שלנו, החיילים, ירו בו לנגד עיניי, הם לא התביישו מאף אחד. והמיתו אותו. וכאמור, כתוצאה מהמחלות, אבא שלי קיבל טיפוס ראש. טיפוס ראש זה מחלה שאתה, יש לך כל הזמן נזלת מהאף, ואתה מדבר לעצמך, אתה לא יודע מה אתה מדבר. והוא שכב, ואני שכבתי על ידו, ובכלל לא ידעתי שהוא מת. רק אחרי שבוע התברר לי שהוא לא בחיים. מה עושים?
לקחתי אותו אני ואח שלי ששמו היה דוד, וסחבנו אותו לבד, במרחק של איזה 200 מטר מהמקום, מהדיר הזה. זה היה על יד יער, והתחלנו לחפור לו איזה שוחה, לאיפה להניח אותו. הצלחנו עם הידיים, היה קרח, מצאנו איזה מקלות, וככה חפרנו שוחה בעומק של אולי 20 סנטימטר. הנחנו אותו שמה, כיסינו אותו בטלית שלו, שהייתה איתנו, וזהו. והוא עד עצם היום הזה אין לו בכלל קבר. אני עשיתי לו המצבה של אמא שלי, שהיא ניצלה בסופו של דבר, והיא קבורה היום בנהריה. על המצבה אני כתבתי דברי הנצחה לא רק לאבא שלי, לכל המשפחה. ואני רוצה לספר פה, אנחנו היינו משפחה די ענפה. אבא שלי, שמו היה וגנר, אברהם וגנר, והוא ממוצא גרמני. אבל מה? הוא גדל והתחנך בקימפולונג. ואימא שלי, ילידת גליציה, בעיירה בשם טלוסטה, עיירה בשם טלוסטה. והיא הייתה נשואה עם בעל קודם, שממנו היו לה 2 ילדים, בת ובן. אז מצד האמא היו לי 2 אחים, אח ואחות. לאבא שלי היו 4 ילדים, בת ו3 בנים. כולם גרו באזורים שונים בבוקובינה, וחלק מהם גם היו נשואים ואבות לילדים, שאני בכלל לא יודע כמה, ולא הכרתי אותם בכלל. ולמה אני אומר את זה? בגלל זה שהם נספו בזמן השואה. אני שלחתי על כל העניין הזה דפי עת ליד ושם. עכשיו, קרה מה שקרה, שכשהיינו בפרפילצ'ניץ, הכפר הזה שציינתי קודם, הפרידו ביני ובין אמא שלי. אח שלי הבינוני נעלם, לא ידעתי בכלל לאן. זה שעזר לך עם כן, זה שעזר לי לקבור את אבא. הוא נעלם, לא ידעתי איפה הוא, ואמא שלי גירשו אותו חזרה למוגילב. ואני, גירשו אותי לבד, בהיותי בן 11, לקופייגורות. זה מחנה ריכוז שמה, בשטח פתוח. זה היה מין מקום שהיה שדה תעופה, ושם אני הייתי לבד 2. איך הצלחתי לשרוד? הייתי מסתלק בלילות. ביום אי אפשר היה להסתלק, היו יורים בי. בלילות אני זוחל מתחת לגדר, מסתלק והולך ברגל למזבלות. אני נכנס גם לכפרים ומבקש משהו. אז היו שם אוקראינים שהם היו רחמנים. התברר לי גם כן למה הם היו רחמנים, הם סיפרו. התברר שבשנת 1933 הייתה מגפת רעב באוקראינה. והם, ככה הם טוענים,
כדי לשרוד בחיים, הם היו שוחטים את ילדיהם ומבשלים את הבשר ואוכלים אותו. עד כדי כך. אני לא יודע אם יש אמת בסיפור הזה, אבל ככה הם היו מספרים. בקיצור, אני ניזונתי ממה שהם נתנו לי, והייתי אוסף קליפות של תפוחי אדמה, מבשל אותם בחוץ, בשלג, וככה הצלחתי במשך 2 להישאר בחיים. קרה מקרה לפני כן, שהיינו עוד במוגילב, שאימא שלי לקחה קליפות או תפוחי אדמה, ושמה איזה פלטה של ברזל, עושים חור בתוך השלג, מפעילים פתיליה ופלטה חמה, וזה מתבשל. מפעילים אש, והגיעו 2 חיילים אוקראינים, אחד מהם היה רומני, וכשהם ראו שהיא מבשלת, הם פשוט דחפו אותה, והיא נפלה עם ידיה על הפלטה הזאת שהייתה חמה, והיא נכוותה. לא ידעתי מה לעשות. לקחנו סמרטוטים ועטפנו לה את הרגליים, את הידיים, והיא נשארה נכה עד יום מותה, שכאשר 2 האגרופים שלה ככה, סגורים בכלל. יש לי תמונה, אם אתם רוצים לראות אותה. אפשר. אני חושב שגם שם יש תמונה כזאת. היא שוכבת במיטה. תכף אני אראה. בוא תסיים את הסיפור שלא... כן. אחר כך תוכל להראות אותו. כן, אני אראה לכם אחר כך הכל. בקיצור, בגמר המלחמה, ב-45, כאשר הצבא הרוסי הצליח להדוף את הגרמנים מאזור שלהם, כמובן שהיינו כבר חופשיים וכל אחד התחיל ללכת, ואני בכוחות עצמי הלכתי לחפש את אמא, ידעתי שהיא נשארה במוגילב. ואומנם מצאתי אותה, ולא רק אותה, את אחותי מהנישואים הקודמים שלה, ובעלה, ובן אחד שהיה להם, בן קטן. ונשארתי במוגילב יחד איתם, והייתי צריך להתפרנס, להביא אוכל. ואז מישהו הציע לי ללכת לשוק ולמכור עוגות. היה קצין יהודי ב-NKVD הרוסי, והוא הציע לי למכור עוגות שהייתה להם קונפיטוריה. והרווחתי משהו, אבל זה לא הספיק שום דבר. בסופו של דבר, ראיתי שיש מצחצחי נעליים. אז רכשתי ארגז כזה עם 2 מברשות, והתחלתי לצחצח נעליים לחיילים הרוסיים ולקצינים שלהם. עשיתי להם בהתחלה ללא תשלום. והם במשך הזמן אמרו שהם רוצים בכל זאת לתת לי משהו, נתנו לי את הנעליים שלהם מתנה. זה נעליים אמריקאיות, אתה יודע, הנעליים של הצנחנים כאלה. וזה שווה הרבה כסף. אבל כדי למכור אותם, אני לא יכול למכור אותם במוגילב, התגנבתי לאתקי חזרה. איך עברתי? הגשר
של הולכי רגל היה מפוצץ, כי הפרטיזנים פוצצו אותו, והיה גשר שהרכבת עברה. אז אני התגנבתי דרך הגשר של הרכבת והגעתי לאתקי. שמה, בשביל זוג נעליים, קיבלתי 50 רובל. ועשיתי את זה מספר פעמים, עד שבפעם האחרונה תפסה אותי שם המשטרה, החרימה לי את הארגז, החלימה לי את הנעליים, והכניסו אותי לכלא. שאלו אותי מאיפה אני, אמרתי, אני באתי ממוגילב. בן כמה היית? אז הייתי כבר בן 14, 15 אולי. ועצרו אותי, ואז הם התקשרו למשטרה במוגילב. הם דיברו בדיוק עם אותו קצין יהודי, שהוא שהתחיל להעסיק אותי בהתחלה במכירת עוגות. ואז הוא ביקש מהם לשחרר אותי, לקחת הכל, לקום ממני הכל, לא נשאר לי רובל אחד. וחזרתי למוגילב. ואז מחדש במוגילב עשיתי שוב פעם ארגז לנעליים, לצחצוח נעליים. האמא שלי דיברה פולנית. אני במשך הזמן שמה, אני למדתי אוקראינית וגם רוסית. היום אם תשאל אותי משהו, אני מבין, אבל אני לא יכול לדבר. כל כך הרבה שנים לא השתמשתי. ואז לאט לאט הרווחנו קצת כסף כדי שנוכל לעזוב ולחזור חזרה לביתנו בקימפולונג. ואומנם ב-45 אני ואימא שלי הגענו לקימפולונג ומצאנו את הבית שלנו תפוס על ידי זרים, על ידי תושבים מקומיים, שסירבו בתוקף לפנות אותו. לא רצו לתת לנו. אנחנו פנינו שם למשטרה, בסופו של דבר הם פינו את הבית, ואני ראיתי שאני שמה לא יכול להישאר. לא יכול, ממש לא יכול. שנאה, איפה שאתה הולך זורקים עליך אבנים. ופגשתי חבר, והוא אמר לי ככה, הוא אמר לי, תשמע, בעיירה דורנה יש הכשרה, בוא תצטרף יחד איתי להכשרה, זה מטעם תנועת העובד הציוני, ותנועת הנוער נקראה הנוער הציוני, והלכתי. שמה התחלתי קצת ללמוד עברית, הייתי בערך חודשיים שמה. כעבור חודשיים הודיעו לנו שאנחנו נוסעים במטרה לעלות ארצה. נוסעים ברכבת. אז אני עכשיו הייתי בדילמה, לא ידעתי איך אני אסע מבלי להגיד את זה לאמא שלי. היא בקימפולונג, אחותי בקימפולונג. אז בפרק זמן שהרכבת עמדה בתחנה בדורנה, אני עזבתי את החבר'ה שלי ורצתי על פסי הרכבת 3 קילומטר. עכשיו, הבית שלי בקימפולונג, יש פה תמונות של הבית. הגעתי לבית, נכנסתי בפנים, אמא שלי ראתה אותי, התחילה לבכות. אמרתי לה, אמא, אני עולה לישראל. נפרדנו, והיא
רצה אחריי עד לתחנת הרכבת כדי להיפרד. סליחה על ההתרגשות. הגענו לתחנת הרכבת, הרכבת בדיוק נכנסה, אותה רכבת שעזבתי בדורנה. ועליתי לרכבת, ונסענו משם ברכבת, נסענו דרך טרנסילבניה, דרך העיר קלוש, ובסופו של דבר הגענו ליוגוסלביה. ביוגוסלביה היה מחנה מעפילים בעיר זאגרב. עכשיו, שמה היו צריכים לחכות, לא ידענו כמה זמן צריך לחכות. אני והקבוצה שלי חיכינו בערך 4 חודשים. המדריכים שלנו רצו להעסיק אותנו, אז גם למדנו, המשכנו להשתלם בעברית, ולקחו אותנו לטיול לפראג. זאת אומרת, עשיתי טיול לפראג, חזרנו, ומשם חיכתה אונייה שהייתה בעברה אוניית מלחמה קנדית. שמה היה בקר, לא בקר פרות, חס וחלילה. בקר, ככה הם קראו לה. והיא כבר עשתה סיבוב אחד עם מעפילים, וזה הסיבוב השני, הסבו את שמה להגנה, אוניית ההגנה. לא ההגנה אקסודוס הידוע, ההגנה. ובאותו יום שעמדנו להפליג, לקחו אותנו לנמל ספליט, והעלו אותנו. לכל אחת נתנו סנדוויץ' ובקבוק מים. אסור היה לקחת מטען. מדוע? מכיוון שקיבולת האונייה היה בערך 700 איש, והעלו לשם למעלה מ-2,700. ואומנם היו לנו בעיות בדרך. בדרך חבו המנועים ומים חדרו פנימה. ורב החובל היה יהושע רבינוביץ' מהפליים. זה שהיה ראש עיריית תל אביב אחר כך? זה שהיה אחר כך ראש עיריית תל אביב? לא, לא. יהושע רבינוביץ'. אוקיי. לא, הוא לא היה ראש עירייה. איכשהו העלה את כולם לסיפון, ושברו חלק מהקירות בבטן האונייה, כדי שיהיה להם עצים להסקה. וככה הצליחו להפעיל את המנועים, והתחלנו לשוט. אתה יודע, הים היה מאוד סוער, והיה עוד פאנצ'ר, שוב פעם, באותו מסלול, אחרי כמה זמן, שוב פעם נחבו. בסופו של SOS הם לא רצו לקרוא לעזרם, כי אז היו מגלים אותנו הבריטים. והחלטנו לשוט. ככה שטנו עד שהגענו לפתח נמל חיפה. בנמל חיפה חג מעלינו פייפר אנגלי, וראיתי 2 משחטות בריטיות מתקרבות אלינו. בשלב מסוים הם ירו פגז לתוך חדר המכונות כדי להשתיק את המנועים, ואז 2 המשחטות נצמדו לדפנות וקשרו אותה בחבלים ועלו
לא הייתה התנגדות פיזית. ההתנגדות הייתה בכך שכולם התחילו לשיר את שירת התקווה. ואז לקחו אותנו, תפסו אותנו והעבירו אותנו לאוניות אחרות שעגנו בנמל, שהיו גם כן מההפלות קודמות. שם היינו בסך הכל כמה ימים. אותי והקבוצה שלי העבירו לעתלית, ושם קלו אותנו. הייתי כלוא בערך חודשיים. תוך כדי כליאה, יש היום בעתלית, אתם בטח ראיתם את זה, יש שם מוזיאום. אפשר לראות במוזיאום הזה, יש בצריף אחד, שם אני חרטתי את שם הקודם שלי. שם הקודם שלי היה ברל וגנר. וככה היינו בעתלית. בעתלית באו אנשים, חברי פלמ"ח, והבריחו כל יום כמה. איך אני ברחתי? התנדבתי לפרוק משאיות שמביאות מזון למחנה. עליתי למשאית ונתנו לי ארגזים, וחזרה ארגזים ריקים, נכנסתי פנימה וכיסיתי את עצמי עם ארגזים. וככה אני הצלחתי להישאר בתוך האוטו. הנהגים היו ערבים, הם לא ידעו על זה. כשהגענו למסעף בית אורן, על יד כלא העתלית, המשאית עצרה, ושוב פעם בעזרת חברי פלמ"ח אני קפצתי, ומשם לקחו אותנו לקיבוץ בית אורן למנוחה קצרה, ומשם העבירו אותי למגדיאל. במגדיאל היה בית ספר לחקלאות. הבית ספר נקרא, היום אני לא יודע, היום זה מכללה טכנולוגית. אבל הבית ספר הזה, המגמה שלו הייתה ללמד את הנערים חקלאות. והייתי שם בערך שנתיים במסגרת קבוצתית. למדתי חקלאות וגם למדתי בתיכון, בעיר, כרמיאל, במושבה. בסוף 46, סוף 46, או סליחה, סוף 47, בא לשם בחורצ'יק שקראו לו אריק שיינרמן. והוא היה מדריך של הגדנ"ע. והוא התלבש עלינו והתחיל להדריך אותנו הדרכה צבאית. לקח אותנו לפרדס בכפר מל"ל, על יד הבית שלו, ולימד אותנו להשתמש בנשק, באקדח בעיקר. ודרך אגב, הוא נסע לאישה, בחורה שהיא הייתה בקבוצה שלי. אני מתכוון לאשתו הראשונה. מרגלית צימרמן. וגם השנייה הייתה, אבל היא הייתה בקבוצת ילדים. ויש אחות שלישית בשם אולגה, והיא גם כן הייתה בקבוצה שלנו. בסופו של דבר, כשסיימנו את הלימודים, חלק מהחבר'ה החליטו להתגייס לפלמ"ח, וחלק הלכו וייסדו יישוב בשם תימורים. אחרי הסיפור הזה, אני התגייסתי לפלמ"ח ושלחו אותי לאימונים בגבעת עדה ובכפר גליקסון.
ואחרי תקופה קצרה של אימונים כבר צורפתי לפלוגה ב' שהמפקד שלה היה פוזה. פוזה חיים פוזננסקי מבית קשת. וחיכינו להזדמנות לעלות לירושלים. בסופו של דבר, כשעלינו לירושלים, היה שם קרב, ונאלצנו לסגת. למחרת עלינו לירושלים והתבססנו בקיבוץ קריית ענבים. אחר כך בירושלים הייתי עד להפוגה הראשונה. אני לקחתי חלק פעיל בפעילות של הגדוד. הגדוד קראו לו גדוד הפורצים, שמפקדו היה דדו אלעזר. ומפקד החטיבה כמובן היה יצחק רבין, לפניו היה יוסקי טבנקין מעין חרוד. וכשהייתה הפוגה הראשונה, החליטו להוריד אותנו לסרפנד, לצריפים. זה סיפור בפני עצמו, כשמצאו דרך שנקרא דרך בורמה, ובסופו של דבר הגענו לצריפין. שמה התחיל סיפור אחר לגמרי, לא כל כך נעים. היה סיפור של אלטלנה, חלק מהחבר'ה לא רצו למסור את הנשק. אני לא השתתפתי בחינגה הזאת. אני לא שאף אחד לא הכריח אותי ואף אחד לא אמר לי שום דבר. בכל מקרה, בהפוגה הראשונה, המפקד שלי החליט לשלוח אותי לקורס סיירים בקיבוץ אלונים. הקורס הזה נמשך בערך 3 חודשים, ואתה יודע, בגמר, מה אתה לומד בקורס סיירים? בעיקר ניווט. ניווט עם אזימות, עם מפות, עם תשקיפים, ויש תרגיל אם הצלחת או לא הצלחת. אז מה התרגיל? התרגיל, הושיבו אותי ועוד 2 חבר'ה בקומנדקר והתחילו לנסוע. הם לא נסעו מרחק, הם הסתובבו במקום, על מנת שלא נדע איפה אנחנו נמצאים. אחר כך אמרו לנו, הורידו אותנו, אמרו לנו, היינו קשורים בעיניים שלא נראה, ואמרו לנו, עליכם להגיע מפה, יש לנו מפות, יש לנו מצפנים, לירושלים. ועלינו לעבור בנקודות מסוימות, שם יהיה תמונים כל מיני דברים, על מנת שאנחנו נביא הוכחות שעברנו דרך הנקודות האלה. והתחלנו ללכת במשך 3 ימים, אסור ללכת ביום, רק בלילה. והגענו לירושלים, כמובן הגענו והצלחנו בתרגיל הזה, ומאז השתייכתי למחלקת הסיירים. מה עשית אחר כך בישראל, בארץ? מה? מה עשית אחר כך בארץ? זה סיפור גם אחרי שפירקו את הפלמ"ח, השתתפתי בעוד מבצע שקראו לו מבצע חורב, או מבצע עין. בנגב, הייתי גם במצרים, באבו עגלה. אחרי זה, שפירקו את הפלמ"ח, אני עברתי לחטיבת גולני, לגדוד 13.
ובגדוד 13 הלכתי לקורס מ"כים, ואחר כך הייתי מדריך בבית ספר למ"כים בספינס. אתה יודע איפה זה ספינס? אז על יד עכו, על יד מחנה בן עמי. ובמסגרת הפעילות לקחו אותנו את כל הבית ספר. היה קרב במשלטי שפך הירדן, במקום שקוראים לו תל מוטילה, על יד עין גב. ושם היה ברוך, מה שקרוי, היו לנו הרבה הרוגים. אבל הצבא למד מזה לקח, לפחות זה הרוויחו. אחרי כל העסק הזה, אמא שלי באה ארצה, מבוקובינה. מה עשו איתה? לקחו, שלחו אותה למעברת חלצה. אתה יודע איפה זה חלצה? זה קריית שמונה של היום. על ההר היו צריפים, שיקנו אותה בצריף ואמרו לה שלום. ושלי נודע, באתי אליה, אני לא יכולתי להשאיר אותה לבד שמה. אישה נכה. מה אני אעשה איתה? הורדתי אותה והבאתי אותה לעכו. בעכו הלכתי כמובן שאני התפטרתי מהצבא. אני גמרתי את הסיפור שלי עם הצבא. ושכרתי איזה הכוכים האלה של הערבים, אפשר היה גם לגור שם, על מחצלת. אתה שם מחצלת ויושן על הרצפה. אחרי העסק הזה, פגשתי חבר, כן, הלכתי לעבוד. היה מפעל קטן במפרץ בשם קרנה, למשקאות קלים. הטילו עליי תפקיד לא פשוט, לבשל את המיץ הממותק, להוסיף עליו מים, לרדת לבור בעומק של 30 מטר, שם הטמפרטורה 80 מעלות, וזה העבודה שלי. עד שקיבלתי אקזמה בפנים, וזה היה דבר נוראי, ונאלצתי להתפטר. ככה הלכתי, הסתובבתי, לא ידעתי מה אני אעשה. פגשתי חבר בשם אברהם פופר, שהוא גם היה בקבוצה שלי במגדיאל. וסיפרתי לו מה שקורה איתי. הוא אמר לי, יש לי רעיון. הוא התגייס למשטרת ישראל. הוא היה אופנוען, רוכב אופנוע, בלשכת התנועה בעכו. הוא אמר לי, בוא תתגייס למשטרה, מה שתהיה, תהיה. לא הייתה לי ברירה. הלכתי, נסעתי לחיפה ללשכת הגיוס, קיבלו אותי, ואמרו לי, שאלו אותי, מה אתה יודע? אמרתי, אני יודע לנהוג מכונית, זה מה שאני יודע. חוץ מזה אני לא יודע. הוא אומר, יש לך רישיון? אמרתי, לא. תוציא רישיון. עכשיו, בזמן שהייתי בצבא, אני למדתי נהיגה ללא מורה, ללא הדרכה, על מכוניות צבאיות, כשאני נוהג בשדה. בסופו של דבר, השגתי רישיון צבאי, ומהרישיון הצבאי קיבלתי גם רישיון אזרחי. במשטרה עשו לי טסט ועברתי טסט והיה לי רישיון. אז אמרו לי, אתה תהיה נהג, תוביל מים לנקודות המשטרה המבודדות כמו סאסא, בירנית. הובלתי מים וגם לתחנת יגור,
איפה שג'למי היום, הבית כלא. שם יש דירה של אקליפטוסים. מישהו עבר שם? לא. האקליפטוסים האלה אני שתלתי. אני צריך שאני אעבור שם. טוב, במשטרה אני לא רציתי לדרוך במקום. התחלתי לבקש שישלחו אותי לקורסים. שלחו אותי קודם כל לקורס טירונות, גמרתי בהצטיינות קורס טירונות בשנת 55. בשנת 56 עברתי לקורס סמלים. וב-57 עברתי קורס קצינים. ככה שמבחינת זאת הגעתי לדרגת קצונה והתעניינתי כן, למדתי עוד משהו. שלחו אותי במשטרה עוד שהייתי שוטר רגיל לקורס ערבית בבית ספר למדעי המדינה בירושלים. שם הבית ספר הזה למדו רק אנשי ביטחון, אנשי מוסד, שב"כ ומשטרת ישראל. והיו גם קציני צבא מהמשטרה הצבאית. שם הייתי בערך שנה. היו לוקחים אותי מהבית עם מונית, כל השבוע שמה. הילדים שלי לא ראו אותי כל השבוע. סיימתי את הקורס הזה עם תעודה, וכאשר אני יודע לקרוא ולכתוב ערבית. וזה עזר לי אחר כך בהמשך הקידום. בהתחלה מוניתי למפקד תחנות, הייתי מפקד תחנת נהריה, מפקד תחנת עכו, ובסופו של דבר הגעתי להיות ראש לשכת החקירות במרחב הגליל, בדרגת רב פקד. והשתחררתי מהמשטרה כשהגיע גיל הגמלאות בשנת 1984. אבל המשטרה, אחרי שהייתי בחופשת פרישה, היה מקרה בחיפה, אירוע, שבו נרצח נער יהודי בשם דני כץ. והם לא מצאו מישהו אחר יותר מתאים ממני להיות ממונה על חקירת המקרה הזה. ואז מוניתי לראש צוות החקירה. ואומנם במאמצים לא קלים הצלחנו לעצור 5 של בני דודים, 2 מוואדי אל-עין על יד טירת הכרמל, בדואים, ו3 סכנינים. כאשר הם בסופו של דבר 2 הודו גם ברצח נוסף של חיילת בשם דפנה כרמון. ואת הגופה של דני כץ הם השליחו לתוך מערה ליד מושב יעד. זה בדרך לסכנין. כשגילינו את המערה, כמובן, אתה יודע, תהליך חקירה הוא לא פשוט. מתחילים לחטט, שם הייתה ערימת זבל. והתחלתי לחטט בזבל, מצאתי איזו מעטפה של בנק לאומי, היה כתוב לכבוד סמיר גנאים, סכנין, המעטפה. מה זה אומר בשבילי? סמיר גנאים זרק מעטפה על הזבל, והזבל הגיע פה. איך מביאים זבל מסכנין להנה? יש מכונית
שהיא אוספת זבלים בכפרים, וזורקים את זה בכל מקום אפשרי, כולל המקום הזה. עכשיו, על הגופה של דני כץ נמצאו 2 עלים. העלים האלה, לקחנו אותה לפרופסורית לבוטניקה, והיא קבעה שהעלים האלה מקורם בכרמל. ואז התחלנו לחטט בכרמל, עד שמצאנו את המקום איפה שהצמח הזה גדל. טוב, אנחנו עצרנו את החבר'ה האלה, הם היו זמן רב בחקירה. בשלב מסוים נאלצנו לשחרר אותם. זה היה שחרור מקצועי. בסופו של דבר הם נעצרו שנית והייתה חקירה והם הודו, שחזרו. טוב, הסיפור אחר כך שהם הכחישו בבית משפט, אמרו שהשתמשנו באמצעי אלימות נגדם, שברנו להם שיניים. זה על השיניים, זה סיפור מעניין. אחד, שאלו אותו איזה שן שברו, אז הוא הראה איזה שן, מה עשית עם השן? הוא אומר, החזקתי אותו בפה, כל הזמן. כל זמן המעצר, אז איך אכלת עם השן? התברר בבדיקה של רופא שיניים שיש לו שיניים רקובות. דבר נוסף, וזה הצביע על הרקע, והרקע היה פח"עי לאומני, אבל אחד מהם, ששמו אחמד קוזלי, הוא היה הומו, והוא בעל את אמא שלו ואת אחותו בניגוד לרצונם. עכשיו, בבדיקת נער דני כץ, התברר שהוא בעל אותו אחרי שהוא כבר לא היה בחיים. זהו. תודה. סליחה, במסגרת המשטרה היו לי עוד הרבה הצלחות בפענוח, בעיקר אני התעסקתי בחקירות ביטחוניות. וההצלחה הכי גדולה שלך מה הייתה? מה? ההצלחה הכי גדולה שלך מה הייתה? ההצלחה, אחת ממנה זה אתה. נניח? הקמת משפחה. אני הכרתי את אשתי בשנת 1953. ואחרי זמן קצר, אני לא עשיתי, לא היום, לא מברר ולא בטיח. בתוך התחתנו ונולדו לנו 2 ילדים. אחת מהם זה הבן שלי קובי, ויש לי בת בשם אתי. היום היא נשואה גם, והיא, קודם כל על קובי. קובי היה קצין בצבא, שירת בחיל האוויר. הוא לא היה טייס, אבל הוא טס ב-F-16. נכון או לא? תגיד, אם זה לא נכון. בכל מקום, כמה נכדים? יש לי 6 נכדים. נכד אחת ו5 יחידים. ועכשיו יש לי גם נינה. קוראים לה הדר. זהו. בסדר גמור, זה מספיק מאוד, תשמע, זה התחיל זה גם מכיוון יפה, אתה יודע, יש את הניצולות, מה הוא עשה. עכשיו, אם אתם רוצים לראות דברים... אני רוצה להגיד לך שמה שהוא נתן לך כרגע, זה ספר למעשה, הספר אני מעניק לכם. בעצם במעגלי חייו זה בעצם לקחת מה שאתה מכיר קצת, ולהביא את זה לדברים ואיך הם התפתחו כאן במקביל להקמת המשפחה שלו, שמבחינתו זה... אני רוצה שתעיינו בכמה תמונות.
פה כתוב באנגלית. שמעת על סמיר קונטר? כן. הנה הוא שוכב פה על האלונקה. זה אני וחבריי לחוליית הציירים, זאת אביבה רבינוביץ' מקיבוץ כברי, זיכרונה לברכה. זה המצעד הראשון בתל אביב, שלא הלך. חלק מהדברים יש בספר? איך? חלק מהדברים יש בספר? יש בספר, כן. בסדר. לא יודע אם זה ברמה של תמונות, אבל אם תגדיר דוב גנור, זה חבריי נמצא גם סרטים ביוטיוב שהעלינו ועשינו, ויש גם... זה בגולני. לקולטה ויטל, אחותי התעסקה בכל מה שקשור זה על המשלט בירושלים. לתקשוב, למידה מרחוק וכאלה, והיא העלתה לשם בין העיתים, אם אתה מכיר. שמעתי על זה. אז יש שם אתר, ובעצם כל הסיפור חיים שלו נמצא שם. זה נבחרת כליאה של המשטרה. טוב, אני לא רוצה הגיע יונה. בסדר. איך? לא, אני רוצה לראות אם הגיע יונה לקס, שצריכה להגיע גם אחריכם. טוב.